טוב, יכול להיות בתפילת המנחה, זין, על האות פייטת. יעקב אבינו, זה מנה תפילת ערבית, רשות. יש הלכה, תפילת ערבית רשות. שכשתקנו את התפילה הזו, לא תקנו את החובה. תקנו את הרשות. כי תפילת ערבית הוא מה שתיקן יעקב אבינו. כי כתוב שהתפילות, אברהם אבינו תיקן שחרית, ויצחק אבינו תיקן מנחה, ויעקב אבינו תיקן תפילת ערבית. וזו שאלה קצת, מה הם תיקנו? מה הם תיקנו? שעמדו להתפלל בבוקר ובערב ובצבב. הרי לא הייתה תקנה כזאת. אבל פה הם באו בכוונה להתפלל בבוקר, והוא בצהריים, ויעקב לא תכנן להתפלל, פתאום ירד לו השמש, אז נהיה לו ערבית, כאילו... כן, נהיה לו פתאום לילה. פתאום נהיה לו לילה, הוא לא תכנן בכלל, זה לא מתוכנן, בגלל שלא מתוכנן, עשו זה לא... אבל מה הם תכנו? אולי. מה הם תכנו? אם תגיד שהם תכנו שנהיה חייבים להתפלל, זה לא נכון. כי עד הכנסת הגדולה לא היה חייבים להתפלל שלוש תפילות ביום. היה חיוב להתפלל תפילה אחת ביום. תפילה דאורייתא, זו תפילה אחת. זמן משה רבנו. רק תפילה, וזה לא היה מתוקן מה להתפלל. כל אחד התפלל מה שבלב שלו, איך זה התנוצץ לו. אז מה הם תקנו האבות? אז העניין הוא שהאבות הקדושים, אברהם אבינו תיקן שחרית, שחרית זה הזמן שהאור מאיר. זה הזמן שהבוקר שהשמש זורחת. שאברהם אבינו תיקן, שעל ידי התפילה, יזרח השמש לבן אדם, יאיר לו המוח, יאיר לו הדעת. ויצחק אבינו תיקן תפילת מנחה, שאפילו כשמתחיל להסתלק הדעת, כי לפני עת ערב מסתלק האור, אז זה מצב שהסמוכים מסתלקים. יצחק אבינו תיקן את הכוח שיהיה לבן אדם, שאפילו שמתחילה ירידה אצלו, ומתחיל להחשיך לו, אז הוא יוכל להתפלל. ויעקב אבינו תיקן שאפילו בחושך גמור, שכבר הסתלקו כל המוחים, והבן אדם בחושך גמור גם אז יהיה לו כוח להתפלל. זה מה שהוא תיקן. לא שיהיה צריך להתפלל, אלא שיהיה אפשר להתפלל, מי שירצה. אז זה מה שהוא אומר, תפילת ערבית, מה שתיקן יעקב אבינו להתחזק בתפילה, אפילו מתוך עומק החושך, שהוא בתוקף מרירת הגלות בגוף ונפש. זה באות פייטט פה, בתפילת המנחה זין. שהכוח של יעקב אבינו היה לתת לנו כוח להתפלל מתוך עומק החושך, שאפילו אדם בחושך גמור, הוא לא רואה את השם, הוא לא מרגיש קדושה, הוא לא מרגיש קשר ושום דבר, בתוקף מרירת הגלות בגוף ונפש, יש לו צרות בפרנסה, יש לו צרות בכל מיני עניינים, הנפש שלו, עבודת השם שלו, עובר עליו מעברים, הצבויות, פחדים, הכל, בתוך כל זה, הבן אדם נסתם, הוא לא יכול לפתוח את הפה, ויעקב אבינו תיקן, שיוכל לפתוח את הפה, שזה עיקר בניין בית שבית השלישי, שאנו מקווים שיהיה נבנה בזכות יעקב אבינו. כי בזכות יעקב אבינו יבנה הבית השלישי, שהוא בית שהוא לא יחרב יותר, הוא יהיה קיים לעולם. כי מי שזוכה לתפילה כזו, בתוך כל מה שעובר לה להתפלל, הוא יזכה לבניין עולם. וכן, תפילת ערבית רשות. ולכן תפילת ערבית זה רשות. ולכאורה קשה, אומר רבי נתן, אם כן, כשזאת התפילה של ערבית היא רשות, אם כן מה תיקן יעקב אבינו. וכי יעלה הדעת שיש איסור להתפלל בלילה. מה היית חושב שיהיה אסור, עכשיו הוא תיקן שיהיה מותר? הרי יעקב אבינו צפה וראה עומק עריכת הגלות המער הזה. יחסית רעך רב, היצר הרע מתפשט מאוד מאוד, בכלל ובפרט. בכלל זה על עם ישראל, שהקליפות מתגברים על עם ישראל, שהעם ישראל יורד ויורד, וכבר לא מכירים את השם, וכבר התורה רחוקה מכל אחד. ובפרט זה כל אחד ואחד בפרטיות, שאפילו שהוא רוצה להתקרב לשם, זה קשה, הכל סגור, והיצרים הרעים מתגברים, יצרים כאלה נוראים, שזהו בחינת חשקת לילה, זה נקרא לילה, והוא, יעקב אבינו, בעוצם כוחו, תיקן שגם אז נוכל להתפלל ולשוב אל השם. זה מן התפילת ערבית. אז זה הכוח, זה מה שהוא נתן לנו כוח, להתפלל לכל אחד ואחד. מקודם הוא אמר, בעוד פי בית, הנה פה, הוא אומר כאן שיעקב אבינו זכה לתיקון המחשבה, שתיקון הברית יותר מכל האבות. הקדושה של יעקב אבינו הייתה יותר גדולה מאברהם, יותר גדולה מיצחק, כי הייתה מיתתו שלמה, כי הוא זכה שכל הבנים שנולדו ממנו כולם צדיקים, לא היה בו לו בן רשע כמו לאברהם ויצחק. אז הייתה מיתתו שלמה, עד שזכה לראשית עונו וכולי, שזה עיקר תיקון המחשבה, ומעוצם קדושתו, כיוון שיעקב אבינו היה קדוש בקדושה נוראה כזו, זכה להוריד עצמו לעומק הנפילות של כל ישראל. היה לו כוח לרדת לנפילות של כל עם ישראל ולתקן שם מה שצריך.
אז הכל מכוח שהיה לו קדושה כזו גבוהה, מה שלא היה לעבוד לפניו, אז לכן היה לו כוח לרדת נמוך יותר, לכל הנפילות, לעומק הנפילות של כל ישראל, של כל אחד ואחד, בכל דור ודור, עד עקבות משיחה. הוא ראה כל אחד מאיתנו, כל אחד ואחד מעם ישראל, הוא ראה אותנו, הוא ראה בדיוק כל אחד ואחד לאן הוא ירד, והוא ירד מקודם לשם. הוא ירד לאותם המקום שאנחנו עתידים לרדת, והוא ראה את זה מקודם, וירד לשם, ופתח שם הפתחים. ועשה פה תיקונים, שאנחנו נגיע לכאן, כבר יהיה פה תיקונים, שנוכל לפתוח את הפה. כי זה מובן בדברי רבינו, זה על בכמה מקומות, שכל מה שהצדיק גדול וקדוש יותר, הוא יכול להוריד את עצמו יותר לכל הנופלים, לעסוק בתיקונם. אז כמה שהוא קדוש יותר, יש לו כוח לתקן קלקולים גדולים יותר. ועל כן יעקב דייק התיקן תפילת ערבית, שהיא בעת החושך הגמור. ועיקר התיקון, שהוא מאיר בלב ישראל שאפילו בתכלית החושך הגמור צריכים להתחזק לעסוק בתפילה. שלא יתייאש מהתפילה, כי נראה לאדם, בחושך הגמור נראה לו שהוא מתפלל לשווא, שהקדוש ברוך הוא לא שם לב אליו, שהקדוש ברוך הוא לא פונה אליו, שהוא לא רוצה בו בכלל. וזה מה שיעקב אבינו נטע פה, את הנטיעות האלה, שנתחזק בתפילה, אפילו במצבים כאלה, שנדע שזה לא נכון, כי להתראות אתה ודי תביד, אין רצון טוב שנאבד. הקדוש ברוך הוא כן רואה, והוא כן מקשיב, ויש בזה סיבות. למה זה... זה מתארך כל כך. עכשיו, היום קראתי מכתב, מכתב רבי נתן לבן שלו, רוב המכתבים לבן רבי יצחק. יש כמה מכתבים, בסוף הספר, לבן שלו, רב דוד צבי. ורב דוד צבי הזה נשמע משם, ככה, ברמז, בתוך הדברים, שהיה לו מחשבות להתאבד. מרוב המעצרות, המחשבות והצרות שעברו עליו. הוא מחזק אותו מאוד בדבר הזה, שהתחזק מאוד בתפילה, שאין רצון טוב שנאבד. כי עיקר התיקון, הדי תראות הדלתתה, אז ששם הוא מדבר, מגודל הכוח של רבנו, תסמוך על רבנו, הוא יוציא אותך מכל מה מהכל, רק תחזיק מעמד, רק תחזיק מעמד, תמשיך לרצות, תמשיך להתפלל. כי עיקר התיקון, הדי תראות הדלתתה, על כן כל תנועה וכל נקודה ונקודה טובה, שאדם מנתק עצמו מרע לטוב, הכל יכול להרים, הצדיק יש לו כוח להרים את כל הנקודות, שאדם מלקט אותם, בתוך החושך, הוא צריך לנתק את עצמו, באיזה נקודה, באיזה רגע, נראה לטוב, הצדיק, הכל הוא יכול להרים ולקבל לתוך בית הקדושה. הוא תופס את זה, והוא מחבר את זה עם כל העבודות של כל ישראל, והוא בונה בזה בעניין שלם, בעניין גדול. שזה אנחנו אומרים, הרי אני מקשר את עצמי, שמקשרים את עצמו לרבנו, את זה אנחנו מרוויחים, שברגע שאנחנו מקושרים לרבנו, אז כל נקודה טובה שאנחנו עושים, מתקבץ לבניין שלו ומתחבר שם, והוא בונה מזה מה שהוא בונה. מה שהוא בונה, אחר כך יבוא מישהו, ירצה לחטוף את זה, ירצה לקטרג את זה, זה כבר לא בידיים שלנו. הוא כבר לא יכול להוציא את זה ממני, נכון שזה יעלה ממני, אבל זה כבר לא אצלי. זה כבר לא שלי, כבר אי אפשר לקחת את זה ממנו יותר. אז הצדיק שלו כזה כוח, דווקא מחמת שהוא קדוש גדול כל כך, אז הוא יכול לרדת למקומות נמוכים כל כך. וכל נקודה ונקודה שאנשים שנמצאים במקומות האלה זוכים להם, הוא יכול להרים את זה, ולקבס לתוך בית הקדושה, אף על פי שבינו לבינו, בין הנקודות טובות, נעשה עם מה שנעשה. זה מה ששובר את הבן אדם, הוא רואה שיש לו פה נקודה טובה, פה נקודה טובה, אבל בין אחד לשני עובר עליו כאלה מעברים, כאלה נפילות, כאלה ירידות, שהוא אומר מה שווה הנקודות האלה, הוא אומר זה לא חשוב, זה לא קשור זה לזה, זה מה שעובר עליו, זה מה שעובר עליו, והנקודות הטובות, הצדיק אוסף אותם ומעלה אותם. אז אף על פי כן, למרות שעובר עליו בין נקודה טובה, נקודה טובה, עובר עליו, נעשה עם מה שנעשה, אף על פי כן צריך להתחזק, לחטוף בכל פעם נקודות טובות, כל מה שיוכל, כל ימי חייו, אפילו שזה משך כל החיים, מתוך עומק החושך. כי הצדיק, בחינת יעקב, מרים ומקבץ ומנסף הכל, לתוך בית הקדושה, ובונה מהם בניינים נפלאים. בניינים נפלאים, הוא מרמז פה, רבינו אמר, אתם תביאו אבנים וסיד, ואני בונה מזה בניינים נפלאים. על ידי שמעלה, בנתי טעות הדלתתה, ממקומות נמוכים כאלה. העיקר הוא שזה בא מאיתנו, שזה בא מחמת שהבן אדם משך את עצמו בתוך הראשך, והוא רצה לעשות משהו, והתקרב להשם ועשה משהו. ההתעוררות מלמטה יקרה מאוד, שזה עיקר שלמות חשיבות התעוררות הדלתתה. העיקר החשיבות שזה בא ממקום נמוך, כי כל מה שהדרגה נמוך יותר ויותר, כמו כן יקר וחשוב יותר ויותר, כשעולה משם איזה התעוררות ונקודה טובה להשם יתברך, שמבחינת התעוררות הדלתתה, שהוא עיקר תיקון העולמות. אז הקדוש ברוך הוא תלה את כל תיקון העולמות בתעוררות מלמטה, וכמה שזה יותר למטה זה חשוב יותר. ועל כן עוסק יעקב בבניין הבית השלישי שאנו מקווים שיתקיים לנצח, שזה עיקר התיקון של כל העולמות, שכולם תלויים בזה העולם. לכן יעקב אבינו הוא יבנה את הבית השלישי שלא יחרב, והעיקר בישראל ידי שישובו לשם יתברך בכוח הצדיק, מנת יעקב, כלל התיקון כלל ישראל העוסק בתיקון העם. אז כיוון שעכשיו הירידה כל כך גדולה, וההתעוררות למרות שהיא קטנה ומעט, אבל היא באה ממקום נמוך ביותר, לכן התיקון הוא כזה חזק. כי עכשיו זה מעלה כזו התעוררות, שלזה הקדוש ברוך הוא מחכה מזמן בריאת העולם.
אז זה מה שהוא אומר כאן, שבכוח הזה, בכוח העבודה של יעקב אבינו, עד איזה ייבנה הבית השלישי. אך יעקב אבינו ראה וצפה וראה עומק עריכת הגלות המר הזה. יחסית ראה אחריו, העץ הרע מתפשט מאוד מאוד בכלל ובפרט. שזו נתחשקת לילה, גם על הכלל ישראל, שכל עם ישראל ירדנו למקום שירדנו, וגם כל אחד ואחד בעצמו. והוא בעוצם כוחו תיקן, שגם אז נוכל להתפלל ולשוב אל השם, שזו נתפילת ערבית, אבל ראה שמעוצם, מרירת, התפשטות, עשית רחב הקליפות, הכל אחד ואחד, אי אפשר לתקן, להטיל עליו אז חיוב להתפלל. זהו ראה, שבמצב כזה אי אפשר לחייב את הבן אדם להתפלל, זה בלתי אפשרי, זה לא מציאותי. כי אז, בבחינת תוקף מרירת חשקת לילה, פנת היעדר הדיבור, פנת יונה נעלמת, פנת נעלמתי לא אפתח פי, נעלמתי דומיה, חשיתי מתור, שזה נאמר על זמן הגלות. אז במצב כזה שאדם עובר עליו כל הירידות וכל המעברים האלו, הוא לא יכול לפתוח את הפה, הפה שלו סתום, הוא נעלמתי דומיה. עד שלולי כוח הצדיקים הגדולים, פנת יעקב, כבר היו הכל מתייאשים לגמרי מלהתפלל, ולשוב אז, והתפשטו תאומות רעים כאלה. אז המצב הזה עכשיו של עכשיו הוא כל כך כל כך נמוך, כל כך כל כך קשה, שמלא הצדיקים האלה, שירדו כבר מקודם לירידות האלה, ופתחו פה פתחים, והמשיכו לכאן קדושה, ושתלו פה כל מיני חיישנים, שכשאנחנו מגיעים לשם, כבר יש לנו כוח להתחבר אל הכוחות שלהם, ולהתפלל מכאן, כאילו לא זה לא היה אפשר, לא היה אפשר, כבר היו הכל מתייאשים מתפילה, אומר. כבר התלמידי חכמים, ולומדים תורה, ועוסקים בהלכות, זה לא היה עוזר. זה כבר לא היה עוזר, אם לא הצדיקים האלה שמסרו את גופם ואת נפשם בעצמם, לרדת מתוך המקומות האלה, לתקן פה את התיקונים האלה, שום דבר לא היה עוזר. עכשיו, בכוח התורה, בכוח הלימוד, בכוח התפילה, בכוח התפילות והצעקות והתבודדויות, אפשר להמשיך מהם כוח, להמשיך להתחזק, להמשיך להתאמץ, עד שנזכה לתשובה שלמה. וזה תיקן יעקב אבינו, שנטלה לצדיקים הגדולים, כי ממנו יצאו כולם. הוא כולל את כל הצדיקים הגדולים ביותר, שבעוצם כוחו תיקן תקנות נפלאות ונוראות מאוד. בית שלן שם במקום ההוא, וירד למקום שירד, זה מדבר על הפרשה הקודמת, שירד לו, ירד בית שנתו, זה מה שאתה שאלת קודם, שיעקב אבינו זה קרה לו פתאום, זה קרה לו פתאום, באמת הוא לא עלה על דעתו לעשות את זה, הוא לא חשב בכלל שהוא ירד כאלה ירידות, אבל זה קרה לו פתאום, פתאום הוא תפס, פתאום הוא הבין, שם, בהר המוריה, שירד לו, ששקע לו החמה, והוא נרדם שם במקום הנורא הזה, אז הוא הבין את גודל הירידה שעתידה להיות לעם ישראל, ואז הוא תיקן תפילת ערבית, הוא ישר, הוא תפס את כל הכוחות שהיה לו. גם לנו החושך מגיע פתאום. מה? גם לנו מגיע החושך פתאום. לנו זה נראה פתאום, הוא כבר ראה מראש שזה הולך לבוא. אז הוא הכין את זה, רק הוא תפס, אז הוא תפס את גודל, את הגודל, את הכוח של היתאות הדלתתה. אז זה מה שהוא הבין אז, שהוא ראה מלאכי אלוקים עולים ויורדים שם. אז הוא הבין כמה כך חשוב הכוח להתעורר הדלתת, אז הוא התעורר לתקן את התיקונים האלה. אז הוא תיקן תקנות נפלאות ונוראות מאוד, בעת שלן שם במקום, זה בזמן שירדה לו השמש, ששקע לו השמש, והוא תיקן תקנות כאלה, וירד למקום שירד בעת שנתו, בשעת השינה הוא ירד למקומות האלה, ומשם עלה למקום שעלה, זה עד לראש הסולם, עד למעלה למעלה, עד שדיוקנו שלו, של יעקב, הוא קבוע, חקוק בכיסא הכבוד, עד שתיקן, שאפילו בחשקת לילה ואפלה ממש, אפילו זה אפלה ממש, חשקת לילה ממש, זאת אומרת, זה חושך באמת, חושך גדול, אין כלום, לא רואה כלום, לא מבין כלום, לא יכול להסביר לעצמו מה קורה איתו. הבן אדם נמצא בחושך אדיר, חושך עצום, אפילו אז, התעורר אדם ברצונות חזקים להתפלל ולשוב לשם יתברך, ולא התייאש מן התפילה והצעקה לעולם, כמו שהזהיר אדמו"ר זל, ואמר, רק שלא התייאש מן הצעקה והתפילה. אבי מייזני זכנית מייש פונשריין משרה מי בית, לא מבין את היידיש הזה, זה שיחה בשיחות הרן, אולי אני רואה את זה. אתה פרש. יידיש, כן, זה קשה. השיחה הזו שלא התייאש מן הצעקה, השיחה הזו זה שיחה ג', זה שיחה נוראה, זה אחת השיחות שרבנו דיבר כשהוא נסע בעגלה, מברסלב לאומן. כן, מה? ואז הוא עבר לגור באומן, והנסיעה הזו שהוא נסע, המעבר הזה שרבינו נכנס לעיר אומן, אז זה נסיעה שכל העולמות היו תלויים בנסיעה הזאת. תיקון העולם היה תלוי בנסיעה הזו, ובנסיעה הזו, אז אנחנו לא יודעים עד איפה זה מגיע. רבי נתן קצת מרמז בכמה מקומות, ואחד הדברים שרבנו דיבר שם בנסיעה הזו,
אז הוא עושה שיחה ג' נפליג מאוד בגדולת הבורא יתברך שמו, ואי אפשר לבאר זאת בכתב. כמה הקדוש ברוך הוא גדול, עד איפה הרחמים שלו מגיעים, זה דבר שאי אפשר לבאר את זה. ואמר כי לגדולת הבורא יתברך אין שיעור, אין איזה סוף, אין איזה שיעור. תמיד תמיד אני חושב שהוא כבר עבר את הגבולות, כבר עליו, אין כבר, זהו, כבר הוא עבוד, כבר אין לו תיקון, כבר אין לו עצה כבר. זה לא נכון, רחמי יש בהתברך גדולים. הקדוש ברוך גדולת הבורא יתברך אין שיעור. יש רחמים כאלה, יש חסדים כאלה שיכולים להושיע כל אחד, אפילו את הרשע הכי גדול, אפילו את החצוף הכי גדול, כי נעשים דברים נוראים בעולם, נפלאים ונוראים מאוד, והם יודעים כלל. היינו שאין יודעים שום ידיעה, כלל, כלל, לא. מכל מה שאנחנו יודעים, אנחנו לא יודעים כלום. והוא מתחיל להיכנס פה לעניין של הידיעה, תחילת הידיעה שלא נדע, שאפילו אחרי שאנחנו יודעים את כל מה שאנחנו יודעים, אנחנו ברוך השם יודעים הרבה, התורה כבר רחבה, וכל הצדיקים, כל הדורות כבר גילו סודות נוראים. עם כל זה, אנחנו עדיין לא יודעים כלום. לא יודעים כלום, ואחר זה קופץ פתאום ואומר גם באותה שיחה, זה נראה שיחה נפרדת, אבל רבי נתן שם את זה באותה שיחה, גם הפליג מאוד בגודל מעלת התשובה, ואפילו כשנופלים מאוד חס ושלום, וכל אחד נפל למקום שנפל אחמנה לצלן, אף על פי כן אסור יאש עצמו, כי תשובה גבוה למעלה מן התורה, כמו שהוא אמר שהאידיעות שכל מה שיודעים עוד לא יודעים כלום, וגדולת השם ברך עוד יותר גדול ממה שאנחנו יודעים, אז גם בתשובה הזאת זה ככה, נראה לאדם שאין לו תשובה, זה לא נכון, כי תשובה גבוה למעלה מן התורה, אולי לפי התורה אין לו תשובה, יכול להיות שהוא הגיע למצב שכבר התורה כבר לא מכירה כבר דרך לתשובה, אבל יש תשובה שהיא למעלה מן התורה, על כן אין שום יאוש בעולם, כי אם אדם יזכה באמת להאמין בזה, ולהתחזק בתפילה בכל הכוח, יהיו נעשים מעוונותיו עניין אחר לגמרי. פשוט הוא יגיע למצב שכל מה שנראה לו עכשיו, שהוא נופל ויש לו ירידות, יש לו עבירות ועוונות, הוא אומר, זה יהיה נעשה מזה עניין אחר לגמרי. וכמו שאמרו חכמנו, זיכרונם לברכה, שנתפכים עוונות לזכויות. יש מציאות שכל העוונות מתפכים לזכויות, ויש בעניין זה סתרי נסתרות. זה דברים נסתרים כי אסור לסמוך על זה. אי אפשר לסמוך על זה שיעבור עבירות ויתהפך לו לזכויות, כי אם הוא ילך ככה, אז אין מספיק כמעט לעשות תשובה, אז הקדוש ברוך הוא לא טיפש, אי אפשר לרמות אותו. אבל כשאדם הוא תמים, הוא באמת רוצה לעבוד את השם, רק קשה, כמו שאמרנו, אנחנו בחושך גדול עכשיו, והגלות האחרונה, גלות קשה, יצרים רעים, נפילה גדולה, ועובר בן אדם מה שובר, בן נקודה עובר עליו מה שובר, שלא יתבלבל מזה, כי אם יזכה, יהיה נעשה מכל זה, יהיה נאחר לגמרי. שנתפחים עבונות לזכויות, רק הכלל, שמכל הנפילות והירידות שבעולם, רחמנא ליצלן, יכולים לחזור אליו יתברך בנקל. ככה חוזרים אליו, זה דבר קל לחזור אליו. למרות שבינתיים עובר עליו משהו עובר, ונראה לו שזה בלתי אפשרי, וזה לא מצליח, זה ככה לחזור אליו, כי לגדולתו אין חקר, רגע אחד מגיע, ומושכים אותו משם, מוצאים אותו משם כאילו כלום. והעיקר שהכל תלוי בו. במה תלוי הכל, שבאמת נגיע לרגע הזה, שנצא מכל החושך הזה, שלא יהיה מייאש עצמו מלצוק אל השם, ולהתחנן ולהתפלל אליו יתברך תמיד. זה הכלל, שבזה תלוי הכל, שבתוך החושך שעובר עליו, לא יתייאש מהצעקה, ויזעק ויצעק ויתפלל ויתחנן לשם יתברך תמיד, עד שיגיע אותו הרגע שיתגלו רחמים כאלה גדולים, שיוציאו אותו גם כן מכל החושך שלו. אז זה לא המילים שרבי נתן אמר פה, רבי מי זכנית מייאש פונשריין, שריין זה לצעוק, שלא יתייאש מלצעוק, משרית ועוד לצעוק, מבית, אני לא יודע מה זה בית, למשוך, אבל זה באנגלית, ואז הכל מתהפך לטובה. אז הכל מתהפך לטובה, אם אדם זוכה בכל מה שעובר, להמשיך לצעוק, להמשיך להתחזק, לעשות עוד, לתפוס עצמו בעוד איזה קדושה, להתחבר אל הקדושה בעוד איזה דרך שהוא מצליח, הכל בסופו של דבר מתהפך לטובה. וזה בתפילת ערבית רשות שתיקן יעקב אבינו. כי קדושת יעקב המושרש בכל אחד מישראל שבא מזרעו, הוא נקודת האמת לאמיתו. יש נקודה שיעקב אבינו ישריש בנו, זה נקודת האמת לאמיתו, ששם אין שום יאוש. שם הבן אדם יודע שהאמת לאמיתו היא שהקדוש ברוך הוא לעוזב אותו לעולם, שמונת רצון, שזה הרצון תמיד להתחבר להשם, אפילו שבמעשה, בפועל הוא לא יוצא מה שהוא רוצה, הוא רוצה להיות קדוש, להיות צדיק, הוא רוצה ללמוד תורה, הוא רוצה להתפלל בכוונה, ובפועל עובר עליו הוא נראה אחרת לגמרי, אדם יכול להשתגע, ורוב בני האדם שאין להם את ההתחזקות הזו, הם עלולים לעזוב את הרצון. אז בסדר, מה עכשיו, לחזור אחורה, אין מה לחזור אחורה, הוא יודע שהכל ריק שם, לקדושה, הוא לא יכולים, לא מצליח להיכנס, לא נותנים לו להיכנס, אז הוא ככה, הוא נהיה כזה, פשר כזה, הוא נכבה, למה אתה נכבה? אין מה להפך, להפך, הנקודה של יעקב נת רצון, תרצה, לרצות אתה יכול, אפילו שזה לא מצליח, זה יצליח, יש לכל אחד רגע, שברגע הזה, הכל יתהפך לטובה, רק צריך להגיע לאותו הרגע, בינתיים עד אז, לרצות ולרצות ולרצות, וזו נקודת האמת שישריש בנו יעקב אבינו, שזו נקודת האמת לאמיתו, שהוא נת רצון,
שאף על פי כן, זה מה שרואים בסיפור, במעשה של הבן מלך, בת מלך שנעבדה, שכל מי שיש אותו, אפילו שיהיו גדולים, אנשים גדולים, אילנות גדולים, ואמרו לו, סתם שטו דיברו לפניך, אין כזה דבר, רק שזה מצטר שמרגליות, זה דמיונות, זה שיגונות, והוא לא יתעקש, הוא יכול לקוח, בוודאי יש, בוודאי יש, זה מה שהוא אמר להם, בוודאי יש, איפה אתה יודע? ראית את זה פצ'לה מול השמש, זה כבר פצ'לה ישנה כבר, זה מול השמש, מה אפשר לראות מול השמש? בטח היה תשטוש, היה שם איזה קטם, היה קצת משהו, היה נראה לך, זה דמיונות, הכל דמיונות, מה שאתה, מאיפה אתה מביא? יש לי עץ גדול, אני לומד תורה, אני לא שמענו, הביא את החיות, הביא את העופות, כולם, את הרוחות, אף אחד לא שמע מזה, אתה לא רואה, זה דמיונות, אתה המצאת את זה, מאיפה שמעת את זה? מאיזה פצ'לה? לא, זה בוודאי יש, מאיפה הכוח הזה? בוודאי יש, זה מיעקב אבינו. בוודאי יש, בוודאי יש, לא סתם כאן, אני לא סתם פה, לא סתם בוער בי האש הזאתי. זה הרצון, שמונת אור הפנים, זה אור פני השם. כתוב שלעתיד לבוא, רבינו אומר זה בשיחות הרן, אני לא יודע למצוא את זה עכשיו, לא זוכר באיזה שיחה, שלעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא עושה מחול לצדיקים, והוא יושב באמצע, וכל אחד מצביע עליו באצבע, ואומר, זה השם קיווינו לו. אז רבינו אומר, שיגידו, זה השם קיווינו לו ככה, זה השם שקיווינו לו, כשאני קיוויתי לו, והייתי רחוק, והייתי בחוש, ורק קיוויתי לו, ככה בדיוק חשבתי שהוא יהיה. בדיוק ככה, בן אדם שהוא בחושך ומקווה להשם, הוא זוכר להשיג את השם. הוא ישיג אותו, לעתיד לבוא, הוא יראה אותו בדיוק כמו שהוא דימה אותו כשהוא חיכה לו. זה השם קיווינו לו. אז זה אור הפנים. כשאדם מתחזק ברצון מתוך החושך, זה אור הפנים. אי, אני רוצה לראות את השם, כמו שנראה אותו לעתיד לבוא, יושב במחול הצדיקים, זה גם יגיע. אבל בינתיים זוכים לראות אותו בתוך החושך, בתוך הרצונות, בתוך הכיסופים. וכמו שדוב, תיתן אמת ליעקב, מבקשה פניך יעקב סלע. שיעקב זה אור הפנים, האמת, הרצון הזה זה אור הפנים. כן, יעקב אבינו, בעוצם כוחו, הכניס בלב כל אחד, בלב כל ישראל, עד סוף הדורות האחרונים האלה, שהם עקבות משיחה, שגם אתה, במרירות הגלות, שאפילו זה מר מאוד, מרירות הגלות, זה מאוד מאוד מר, שבנת תוקף חשקת לילה, הכל חשוך, כאן לא רואים כלום, אפילו שאנחנו לומדים, ומבינים שאתה לימוד, אבל זה רחוק מלראות את זה ברור, לראות את באמת מה שנעשה פה, ולראות את הקדוש ברוך הוא, אין בעיה, ולראות איך שהתשובה מתקדמת, ואיך אנחנו עולים מדרגה לדרגה, איפה כל זה, לא רואים את כל זה, הכל חושך, אף על פי כן, הסתכל כל אחד על האמת למיתו, עד שכל אחד יתחזק מכל מקום שהוא ברצונות חזקים, וכיסופים טובים להשם יתברך, שזה מה שאנחנו כן יכולים לעשות, לרצות ולחשוף להשם, אנחנו כן יכולים לעשות, זה מי יגיד לנו לא לרצות, נכון שלקיים ולקום ולהתפלל וללמוד וללכת לשדות וכל התיקונים שצריך לעשות, זה קשה, זה לא מצליח לנו, אבל לרצות, לרצות תמיד אפשר, זה אף אחד לא יכול לעצור אותנו, את זכרתי בלילה שמחה השם, שבלילה בתוך החושך הוא זוכר שיש השם, זה שם השם, לקרוא בשם השם, לתזכרה נגינתי בלילה, לנגן לה שבבי השיחה, ויחפש רוחי, שזה זה רצון, ויחפש רוחי זה רצון, מחפש בתוך החושך, מה יהיה הסוף, והתכלית ממני, מה יהיה עם כל זה, איזה חיים אני חי, לאן זה מוליך אותי, ריבונו של עולם בשדה בלילה, אז קרא נגינתי בלילה, זה כזה תענוג ללכת בשדה בלילה, אם אדם הוא רק לא רדוף, אם אדם הוא לא עושה את זה בשיגאון, שהוא חושב שהוא משתגע, אין לך מה להשתגע, לחפש את השם, לחפש אותו בשיא התמימות, לך אליו, לך להשם, תלך לפניו בלילה, תלך בסדר, ריבונו של עולם, מה יאסוף ממני, לאן כל זה הולך, לאן כל זה, אני כל כך רוצה אותך, אני כל כך מתגעגע אליך, כמה זמן אני אחכה עוד, לדבר דיבורים פשוטים, זה ממש נגינה, זה הדבר הכי נעים בעולם, זה התענוג הכי גדול בעולם, שפכי כמים ליבך נוכח פני השם, אין תענוג גדול מזה, באמת זה התענוג הכי גדול בעולם, לדבק בהשם, אפילו שזה בבחייה ובגעגועים, שאנחנו רחוקים ממנו, עם כל זה, זה כזו קרבה, זה כזו נחמה, כי רבנו אומר שאדם מפרש שיחתו לפני השם יתברך, ומפרש צערו לפניו, אז השכינה כנגדו, היא גם כן מפרשת שיחתה לפני השם, היא מבטיחה לו שהיא תעשה הכל כזה, ימצא לו תיקון. אז בשעה שאדם זוכה להתבודדות כזו, אז הוא זוכה באמת השכינה הקדושה נדבקת איתו, מקבל נחמה כזאת, כזאת נחמה, אחר כך יש כוח להמשיך לעבוד, להמשיך לחפש. הזכרה נגינתי בלילה, אם לבבי השיחה ויחפש רוחי, מה יהיה הסוף והתכלית ממני? על משכבי בלילות ביקשתי את שאהבה נפשי, ביקשתי את שאהבה נפשי, כל ההתבודדות זה ביקשתי את שאהבה נפשי, זה קשה להסביר את זה, קשה להצביע על זה, כי כולם עושים התבודדות, ובכל זאת, להגיע להתבודדות כזו של געגועים, זה דבר שאדם צריך טיפה טיפה לתפוס, שאף אחד לא רודף אחריך, אף אחד לא רודף אחריך, התבודדות זה לא, אף אחד לא רודף אחריך, זה שיא השקט, התבודדות, אני זוכר ששאל אמרו, סיפר לי פעם, שהרב אמר לו, דבר ראשון בהתבודדות, תוריד את הנעליים, תוריד את המגבה, תלת את המעיל על העץ, תרגע, שקט, תנוח,
שעה אחת של שקט, איזה שקט, מה שקט, עובר עליי ועובר עליי, כן, תוך כל זה, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, תראה מה עובר עליי, בשקט, בנחת, לפני השם דבר, כמו בן לפני אביו, כמו בן לפני אביו, שהבן מלך שהוא מגיע לאבא, מתי הוא בא לאבא? אז אם יש לו שכל, הוא מחכה שאבא, הוא יבוא לאבא כשאבא שקט, לא בשעה שיש איזה ישיבות ממשלה, וכל השרים צועקים, זה רוצה כסף, זה רוצה מלחמה, וכל אחד מושך לכיוון שלו, ואבא עצבני, ומרגיז אותו, וזה, לא עשה מה שהוא רוצה. כשהוא יוצא מהישיבת ממשלה, והוא הולך רגע הצידה, ככה, לשתות איזה כוס קפה, הוא מוריד את הנעליים, שם נעלי בית, אז הבן נכנס לאבא. או, סוף סוף, עכשיו שהאבא שקט, אבא רגוע, עכשיו שעד בחצות לילה, אבא רגוע. שבחצות לילה, אבא עם נעלי בית. אפשר לבוא אליו, לשבת על ידו, לא צריך לדבר בכלל, לא צריך להגיד כלום, לא צריך לפגוש כלום, שב לידו, שם ליד אבא, ליד השטיח, ליד הרגליים שלו, תשב, זה הכל, ורגע ישים לך יד על הראש, זה הכל, מה צריך יותר מזה? ואז ששמת יד על הראש, ורגע, מתחילים לבכות, ישר מתחילים לבכות, אבא, אבא, תראה מאיפה באתי, תראה מה קורה, תראה מה הייתי, מה יהיה עם כל זה, ואז אבא שסבלנות אליך, הוא שמע הכל, ספר לו הכל, זה בא מלבד, רצונות, געגועי, ביקשתי שאהבה נפשי, שאהבה נפשי, אני אוהב אותך אבא. זה הכל, לא רוצה להיות צדיק, לאן אתה רץ, לאן אתה הולך, זה לא מה שרבנו אמר, שרבנו אמר התבודדות, העיקר זה ביקשת שאהבה נפשי, זה אהבה אדירה, אהבה עצומה להשם, שהתחזק גם אז לחפש ולבקשת שאהבה נפשי, בשמה באתי בעצם, אני באתי להיות תלמיד חכם, לא ידעתי מה זה תלמיד חכם, אני באתי להתפלל, לא היה לי שום קשר עם תפילה, אני באתי כי משהו בתוכי בכה, משהו בתוכי רצה, התגעגע, חיפשתי משהו, אז מצאתי את זה? מצאתי תורה, מצאתי תפילה, זה לא מה שחיפשתי. מאחורי התורה, מאחורי התפילה, יש את מה שחיפשתי, אבל איפה זה? זה עדיין לא מצאתי, את זה עדיין לא מצאתי. ביקשתי את שאהבה נפשי, שהוא קדושת יהדותו. זה הקדושה של היהדות שלו, זה הקשר הזה הפשוט עם בורא עולם. אבא, אתה אבא שלי. נכון, אתה מלך על כל העולם, משל בכל, ואתה אבא שלי. בתוך כל זה, אתה אבא שלי. אמרת לי שככה וככה וככה, אתה רוצה ממני, ואתה כועס עליי, וגלות, וכל הסיפורים. אבל בתוך כל זה, אתה אבא שלי. אבינו מלכנו, אבינו מלכנו. אתה אבא שלנו, אתה מלכנו, אבל אתה אבא שלנו. ואף על פי שנדמה לו שלא יכול למצוא מבחינת בקשתי ולא מצאתי, הוא לא עונה, הוא לא מגיב, הרבה פעמים, זה התיאור שמתחיל את האל מחשב, זה אחד לכמה התבודדויות, זוכרים שבאמת מרגישים את התחושות האלה, הרבה פעמים אדם הולך, מסתובב שם בחושך, אם זה בלילה ואם זה ביום, אז זה באור, והאור עוד יותר קשה למצוא, כי הכל, הוא רואה את כל העצים, הוא רואה את כל הדברים, זה מבלבל את המחשבה, בלילה אין כלום. אין כלום, יש רק החושך הזה והשקט הזה והקדוש ברוך הוא מטייל בגן עדן עם הצדיקים, זה מה שקורה בלילה, אז קל יותר להתקרב אליו. אבל עם כל זה לא תמיד מוצאים, מסתובבים שם, אדם לא יודע מה הוא עושה, המחשבות לא מרוכזות, הוא לא זוכר בכלל שצריך לבקש את שאהבה נפשי, לא יודע בכלל למה הוא בא, יודע שצריך לבוא להתבודדות, אז הוא בא להתבודדות, לא יודע מה הוא עושה שם. אבל זה ימשיך עם זה, יוחז בזה וילך, זה בסוף יגיע, מגיעים הרגעים האלה, קרבה כזו עצומה, קרבה כזו אדירה, שמנה חיות לכל החיים, וגם לו, ולמשפחה שלו, ואחר כך הכל מאיר לכל הסביבה שלו, כולם מרגישים שיש כאן, יש השם במקום הזה. אז אף על פי שנדמה לו שאני לא יכול למצוא, אני בחשתי ולא מצאתים, כי הרבה שעות הולכות בלי למצוא כלום, להרגיש כלום, סתם הוא מדבר, אחרי זה יוצא מה אמרתי, סתם דיברתי, אף על פי כן, הקום ענה, והסובבה בעיר, וברחובות, ובשווקים, אומר ברחובות, הולך ברחובות, אז ברחובות, בשווקים, אז בשווקים, כי לא תמיד אדם זוכה לצאת לשדה, זה גם זה סיפור, עד שאדם זוכה לצאת לשדה, כמה זמן לוקח, לפעמים יש איזה תקופות, איזה חסד, פתאום הוא רץ, פתאום לוקחים אותו, פתאום זה מצליח, אז הוא מגיע לשדה, אבל כמה ימים עוברים שהוא לא ראה שדה, וההתבודדות סתם ככה זרוקה, באיזה, היא בכלל הוא זוכה לעשות את השעה, אז אף על פי כן, בעיר, לא אכפת לי איפה אני נמצא, ריבונו שלם, בשמה אני חי, מה אני רוצה, רק אותך אני רוצה, בכל רגע פנוי, בכל רגע נתון. וזה עיקר התיקון שכן יעקב אבינו, זה נקרא תפילת ערבית. זה תפילת ערבית, שבתוך החושך, עוד מה שעובר עליו, הוא גם כן, הוא יודע, יש השם בעולם, אני מחכה לו, אני מחפש אותו, שגם בתוקף חשקת לילה, בתאריכת הגלות, נבקש ונחפש את השם יתברך ברצונות חזקים מאוד. זה כוח של יעקב אבינו, יש את זה, רק להתחבר לזה, זה כל כך פשוט, הרי אנחנו רוצים, כולנו רוצים, אין אחד שלא רוצה, בפרט בעלי תשובה, בעלי תשובה זה חזק מאוד, אף אחד לא חזר בתשובה בגלל ששכנעו אותו, זה סיפורי בדים, זה לא אמת, אף אחד בעולם לא חזר מאמנון יצחק, זה אין דבר כזה, כולם חוזרים כי הלב שלהם בוער, רק הם מצאו אצלו, איזה מנוחה למחשבות שהפריעו להם, ואז הם התחברו לרצון, אבל הם חזרו בתשובה, כי הלב שלהם בער להשם, בשביל זה הם חזרו בתשובה. וכל השאר, כל הדיבורים זה סתם, זה כדי להרגיע את החששות ואת הפחדים. אז יש אחד כזה, יש כל מיני מחזירים בתשובה.
אבל אף אחד לא מחזיר בתשובה. כל יהודי חוזר בתשובה, כי הלב שלו בוער להשם. עכשיו חזרת בתשובה, אז אל תעזוב את הבערה של הלב. עכשיו עוד יותר, צריך לחפש עוד יותר ועוד יותר. זה יעקב אבינו. שבתוך יעקב שים מידת האמת, יעקב אבינו זה התורה, בתוך התורה, איפה הלב שלך, איפה הרצון שלך, זה תפילת ערבית. זה מה שתיקן אבינו, תפילת ערבית. שתיקן יעקב אבינו, שגם בתוקף חשכת לילה, את עריכת הגלות, נבקש ונחפש את השם דבר ברצונות חזקים מאוד. עד שעל ידי זה ממילא יתחזק לפתוח פי בדיבורי תפילה. אומר, אם הרצון יהיה חזק, גם הדיבור יצא, גם הפי יפתח. ויזכה, יתחזק לפתוח פי בדיבורי תפילה גם אז. נעלמתי דומיה, החשיתי מיתו וחייבי נעקר, חמליבי בקרבי, בהגיגי תיבר אש, דיברתי בלשוני. זה מבהיר, השקט הזה, השתיקה הזאת שהוא נעלם, הוא לא יכול לפתוח את הפה, אבל בכל זאת הוא בא, בכל זאת הוא הולך, והוא רוצה לדבר, וזה מחמם את הלב, החם ליבי בקרבי, בהגיגי, הגיגי זה המחשבות, זה לשון היגיון, אנחנו חושבים שהגיגי זה הגה, לשון דיבור, אבל לא, הגיגי זה לשון מחשבה, בהגיגי תבער אש, אדם הוא חושב, הוא חושב על מה שנעשה איתו, לאן כל זה הולך, אז זה מבהיר לו את האש, אני רוצה לחיות, דיברתי בלשוניית שיוצא לו דיבורים, כמו אש לאהבה, ובאמת, מהדרך זה, הוא עיקר שלמות התפילה תמיד, גם שחרית תפילה ומנחה בערבית, כל התפילות, הכל, זה שלמות התפילה. זאת אומרת, אדם יעמוד ברצונות, בכיסופים להשם, ומתוך זה הוא ידבר. וזה עיקר העצה לתפילה, ושיחה והתבודדות. זה עיקר העצה, זה הכיסופים, האהבה, הבקשה. איפה אתה, ריבונו שלום, רוצה אותך, רוצה להידבק אליך, רוצה למצוא אותך, כי באמת, אי אפשר להתפלל ולפרש שיחתו, כי אם על ידי רצונות טובים וכיסופים. זה רבנו אמר פעם, שהוא רוצה שלנו שעה שתיקה, ואחר כך שעה דיבור. שככה רבנו היה רוצה שנתבודד, שעה לשתוק, ואחרי זה שעה לדבר, ומה עושים בשעה לשתוק? בשעה שתיקה, מה עושים? מה עושים? זהו, זה מה שעושים, זה כיסופים, זה רצונות להשם, רצונות פשוטים, אמיתיים, פשוטים, רק מה? לא לדבר, לא לדבר, כי הטבע שלנו זה ישר לדבר, והרצונות שלנו גם כן מעורבבים, הם לא מנוקים, הם לא מזוכחים, והטבע הוא שאדם מדבר את הרצונות הראשונים, אז זה דווקא פסולת, הרצונות הראשונים הם מעורבבים בכי הרבה פסולת, אז הוא מדבר את זה, וזה דיבורים פגומים, וזה אחרי כמה רגעים נגמר לו הדיבורים האלה, ואז עד סוף ההתבודדות הוא סובה. הוא לא יודע מה לדבר, כי נסגר לו השער. אבל אם אדם שותק, והוא מתחזק בכיסופים, ואפילו שבאים לו מחשבות ורצונות להתפלל על זה, ועל זה דווקא בגלל שזה מוקדם, בגלל שזה בדקות הראשונות, לא יודע, כל אחד לפי עניינו, כמה זמן הוא יכול לשתוק, אבל דווקא בגלל שזה בא בהתחלה, זה סימן לא טוב, לא רוצה לדבר, אז זה לא, זה, אפילו דברים חשובים ויקרים. כיוון שזה בא מהר, לא טוב עכשיו, דבר, יותר טוב לשתוק, עכשיו להמשיך לשתוק, להמשיך לשתוק, לאט לאט עולים עוד רצונות ועוד רצונות, עוד מחשבות, זה עובר, זה זורם, אי אפשר להפסיק לחשוב. ואז אז לאט לאט הוא מתחבר באמת על הרצונות הפנימיים יותר, שאז שהוא מתחבר אליהם, הוא יכול לדבר הרבה זמן אחר כך, כי באמת מתעורר באמת הרצון הפנימי שבלב, שאם הוא היה מדבר ישר מההתחלה, אז היה נגמר לו מהר, כי זה רצונות חיצוניים, רצונות ריקים, שאין בהם הרבה, אז אין גם הרבה זמן, אין מה לדבר. אז עיקר ההתחזקות להתבודדות, הוא אומר, זה דווקא על ידי רצונות טובים וכיסופים. שאדם ייתן לרצונות וכיסופים להתגבר אצלו, לא ימהר לדבר אותם, אלא ייתן לזה להתבשל, ייתן לזה בהגיגי תבער אש, עד שיגיע רגע שהוא ירגיש שזהו, אפשר להתחיל לדבר את זה. ואז בעזרת השם, אז באמת מגיעים לרצונות העמוקים, לרצונות הפנימיים, שבאמת באמת יש בהם באמת עומק ותוכן, שהם באמת מדברים אל הנפש, הם לא סתם דברים שאדם רוצה סתם. וזה מנת אל תעש תפילתך קבע. זה נקרא אל תעשה תעש תפילתך קבע. קבע זה יש בזה כמה פירושים. אחד שזה זה דבר קבוע, כאילו שאין לו בזה, אין בזה התחדשות. זה דבר קבוע שקפו עליו את זה, אז הוא מתפלל כי הוא מוכרח. אז זה פירוש הפשוט. קבע זה גם גזל. קבע קבע את קובעים נפש. קבע זה גם לשון גזלה. אל תיקח, אל תחטוף, להתפלל, לחטוף, תן לי, תביא לי. זה גם לא ככה, זה לא תן לי, תביא לי, אני רוצה את השם, תביא לי, לא תביא לי, זה לא אכפת לי, אותך אני רוצה, מה לעשות שהעולם בנוי ככה, שצריך להשיג את השם, צריך קדושה, צריך תורה, צריך תפילה, אז תביא לי תורה ותפילה בשביל זה, אם זה מה שצריך, אבל לא, אין לי עניין בתורה ותפילה בפני עצמם, אותך אני רוצה, רק שאף על פי כן, בהכרח לתקן תפילות, אבל אף על פי שזה עיקר תיקון התפילה, זה ההמתנה הזו והכיסופים והרצונות והבקשות, שאחרי זה ממילא כבר יוצאים תפילות נפלאות, יוצא כבר תפילות של אש לאהבה, אבל אין ברירה, צריך לתקן גם שחרית ומנחה וערבית, שיהיו חובה בשביל ההמון עם. בשביל המונם, כי בסך הכל אנחנו אנשים פשוטים, אם רק זה יהיה התפילה, אנחנו נתפלל פעם בחודש. מה, אי אפשר ככה.
חייבים לחמש לנו אנשים המוניים ולשדר לנו תפילה שנתפלל אותה כל יום ונכניס בה כמה שאפשר, מה שניתן, כל אחד לפי הכוח שיש לו באותו יום וכפי ההערה שמאיר לו באותו יום, כך הוא מצליח להתפלל באותו יום. אבל זה רק בשביל להחזיק את האונייה על פני המים. אבל עכשיו שהאונייה על פני המים, עכשיו אתה נתחיל לחפש, ביקשתי את שעבה נפשי, זה עיקר התפילה. עכשיו אחרי שכבר מתפללים, מניחה ערבית שחרית, אז, או שמי שלא מתפללים, לא כל אחד יכול להתפלל, אני עוד לא הצלחתי להתחבר עם התפילות, אני רק ערבית מתפלל, אבל רוב העולם מתפללים גם שחרית ומנחה, אז, אבל אף על פי כן, אחרי זה, עיקר התפילה זה עדיין לא, עיקר התפילה עכשיו זה להתחיל לחפש, זה יעקב אבינו. זה התפילה של תפילת הרבי שתיקן יעקב אבינו, ש, ש, שבתוך כל מה שעובר על הבן אדם, וכל החושך, וכל הסתם, והוא רואה שהתפילות זה סתם, והתורה שלו זה סתם, וזה לא נפתח, וזה לא מהיר, וזה לא משהו רצה, ולא בשביל זה, הוא בא דווקא עכשיו, אתה תתעורר להשם, אתה תבוא להשם, הכל פתוח לפניך, יעקב פתח את זה, כי בלא זה, לא יתפללו כלל, אם לא יהיה לנו תפילות מסודרות, לא נתפלל בכלל. כי התפילות האלה שעכשיו אנחנו מדברים עליהם, זה לוקח הרבה זמן, זה הרבה אימונים, ולמי יהיה כוח להתפלל על זה, אם הוא לא יתפלל כל יום, תחנן איתך כל החוכמה בינה ודעת, תשווים תשובה שלמה לפניך, אז אנחנו נבינו כחתנו, פשוט להתפלל על זה, זה פועל, התפילה פועלת, אפילו שהיא כזאת, היא רדודה, היא פועלת, זה כוחות אדירים שיש בתפילה, אז תקננו תפילות, כדי להמשיך לנו כוח וכוח וכוח וכוח, אף על פי שזה נמוך, אבל מהכוח הזה נוכל להתחבר אל התפילה, ואז בכל זאת, וגם כשאדם מתפלל פשוט, אז יוצא לו פה תפילה טובה, פה תפילה טובה, הוא מרוויח גם כן, אף על פי שהוא לא הולך בדרך הזאת של השתוקקות וכיסופים. אבל יעקב, שהוריד את עצמו עד הסוף, עד עקבות משיחה, הוא עסק בעיקר התיקון. יעקב אבינו חיפש אותנו שאנחנו נתפלל בתפילה אמיתית, באמת עיקר התפילה, לתפילת ערבית רשות, את התפילה הזו שגם בעומק החושך הכניס לבל יתאש מן התפילה, רק התחזק ברצונות חזקים להשם יתברך, שזה הכוח יכניס בנו, שאף על פי שאדם רואה שהכל אצלו רדוד, הכל אצלו חיצוני, הכל אצלו מיובש, אף על פי כן הרצונות יהיו חזקים ובוער, הוא לא ייפול מזה ולא יתייאש מזה, אלא ימשיך לחפש ולדרוש ולבקש את שאהבה נפשו, עד שיתעורר מעצמו להתפלל להשם יתברך ברשותו ורצונו. זה נקרא תפילת ערבית רשות, שנגיע לתפילה שאף אחד לא יכריח אותנו, שבאמת נדבר מעומק עומק הלב, ואז אדם יכול לפעול פעולות נוראות על ידי זה, שזה עיקר תיקון התפילה, וזה באמת תפילה. גם אברהם אבינו שתיקן שחרית, לזה הוא התכוון, ויצחק אבינו שתיקן מנחה, גם כן לזה הוא התכוון, רק הם תקנו את התפילות בזמנים יותר קלים, או בשחרית שיש לאדם דעת, שמאיר לו האור, או מנחה שהאור מתחיל לרדת, אבל עדיין יש אור, אבל התפילה הזאת של יעקב אבינו, זה התפילה שלנו, זה התפילה של הדורות האלה, בתוך עומק עומק החושך, שאפילו כאן נוכל להתפלל תפילות כמו אברהם אבינו, ממש כמו אברהם אבינו, כי אין הבדל אצל השם ברך מעומק הנקודה שבלב, מי עומד לפניו, זה לא משנה אם זה גדול שבגדולים או קטן שבקטנים, אדרבה, כמה שהוא יותר קטן יש יותר חשיבות לתפילה שלו, כי זה בא ממקום נמוך יותר, כי יעקב נקרא על שם העקב והסוף. נס פה, זה אותה עוד, זה עוד פייטט הכל, אבל פה הוא נכנס, אני לא יודע פתאום למה, הוא נכנס כאן לעניין של יעקב אבינו, אולי לעניין למה דווקא יעקב נכנס לטפל בעניין שלנו, בגלות הזו האחרונה. יעקב נקרא על שם העקב והסוף, זה העניין שלו, העקב והסוף, התקוות משיחה. כל העניין של יעקב זה בפנת עקבות משיחה, בפנת וידו אוחזת בעקב וסב, שידו אוחזת בעקב וסב. למה ידו אחז, למה אחז בעקב של סב? למה הוא לא תפס אותו מקום יותר טוב? הרי הוא סך הכל, למה הוא תפס אותו? רצה למשוך אותו, שלא יצא ראשון. יעקב אמר, אני הבכור, זה היה המריבה ביניהם. יעקב רצה לצאת ראשון, כי הבכורה מגיעה לו באמת, לפי הסדר העליון. רק עשיו היה קרוב לפתח, אז הוא רצה לצאת ראשון, תפס אותו בעקב, למשוך אותו אחורה, אבל זה לא מקום טוב לתפוס. אם אתה רוצה למשוך אותו אחורה, תפס אותו באוזן. זה הרבה יותר טוב, זה תופס יותר חזק, גם יותר קל לתפוס, וגם זה כואב לו יותר, הוא יוותר, אז למה הוא תפס אותו בעקב? הוא אומר שהוא אחז בעקב וסף, ששם יש נשמות וניצוצות הנפולים, שנפלו מאוד עד העקב. אצל עשיו, בעקב של עשיו יש נשמות שנפלו מיעקב אבינו, והם נפלו ונפלו ונפלו בתוך הקומה של עשיו, נפלו ונפלו עד למטה, למטה של עשיו, עד התחתית, למטה של עשיו, שם הנשמות האלה נמצאות, על העקב של עשיו, זאת אומרת רוב הנשמות של דורות אלו, אנחנו רוב הנשמות בדורות האלו, זה נשמות ששמה, זה המקום הטבעי שלנו, העקב של עשיו, שהם מכילת עקבות משיחה, לכן אנחנו באנו בעקבות משיחה, כי עכשיו הזמן לברר את העקביים, כמובן בכתבי האריזה, ובאמת הן נשמות גבוהות ועצומות מאוד. הנשמות האלה באמת הן נמצאות בעקב של עשיו,
אבל בשורשם הם נשמות גדולות, גבוהות, אדירות, שרק שהם נפלו לחיצוניות כזו בתוך הקיים של הסבא, הם בעצמם מצד הפנימיות שלהם נשמות אדירות, גבוהות ועצומות מאוד, רק שנפלו וירדו מאוד. כבר מזה הרבה בספר הגלגולים, יש סיפור, מעשה שרבינו מספר, לחיים מוהר"ן, סיפורים חדשים, הוא מספר שהוא פגש פעם בעולם העליון איזה צדיק אחד. סיפורים חדשים. הוא ראה איזה צדיק אחד בעולם העליון שכולם הלכו לקבל את פניו. כזה גדול הוא היה שכל הצדיקים שבעולם העליון כולם הלכו לקבל את פניו. קודם. כן, הנה. ועוד פייזיין. תף קוף סמך דלת. רבנו גר בברסלב, שנתיים כבר. ליל שבת קודש. אחר הקידוש. רבנו נמצא אחרי הקידוש, והערב בחלום, והייתי בתוך עיר. ונדמה לי בחלום שהעיר הייתה גדולה מאוד. ובא לשם צדיק גדול מצדיקים הישנים. שהיה צייה מוחזק לצדיק גדול. מצדיקים הישנים, זאת אומרת, זה מדורות קדמונים. צדיק מאוד מאוד גדול. והלכו הכל אליו, וגם אני הלכתי אליו. וראיתי, והיו כולם עוברים אצלו בצידו, ולא נתנו לו שלום. והיה נראה שעושים זה בכוונה. הם מצד אחד הולכים לקבל את פניו, והולכים על ידו, ולא אומרים לו שלום ככה. מסתכלים כאילו שהוא איננו. ותמעתי מאוד. שהיה להם מזות כזה, כי ידעתי שהוא צדיק גדול. ושאלתי על זה, איך יש להם מזות כזה? לבלי לתן לו שלום, בכוונה. אז רבנו שאל שם את מי שהיה איתו שם בעולם הזה, בעולם ההוא. אז הוא שאל שם, מה זה הדבר הזה? כולם באים, כולם הולכים לראות אותו, ובכוונה הולכים לידו ולא אומרים לו שלום. והיה התירוץ, אז הסבירו לו, כי באמת הוא צדיק גדול. אך יש לו גוף מלוקט מכמה מקומות, שהוא בחינת מקומות המתונפים. הגוף שלו בנוי ממקומות שנקראים מקומות המתונפים, אבל הוא בעצמו אדם גדול, וקיבל על עצמו שהוא יתקן, זה הגוף. ואין שואלים בשלום חברו במקומות המתונפים, על כן לא נתנו לו שלום. אז זה הסיפור שרבנו מספר. רבנו ראה אותו בעולם העליון. בעולם העליון רואים את הנשמה שלו שהוא צדיק גדול. אז באו לקבל את פניו, רק לא יכולו להגיד שלום, כי הוא בכל זאת מחובר עם גוף מלוכלך, שאי אפשר להגיד שלום במקום כזה. אבל מלמטה איך הוא נראה איש הזה? איך נראה בן אדם כזה למטה, בעולם התחתון? רואים רק את הגוף, לא רואים את הנשמה. ירחם השם איך שהוא נראה. הוא נראה מקומות מטונפים, ככה הוא נראה, זה מה שהוא נראה. מי יגיד שהוא צדיק? מי יאמין שהוא צדיק? הוא אמר לו שהוא צדיק. כי הוא ראה אותו מלמעלה, הוא ראה בעולם העליון, הוא ראה את הנשמה, בעולם העליון רואים את הנשמה, ולהפך את הגוף הוא לא ראה, אז הסבירו לו, אתה לא רואה את הגוף, אבל יש לו כזה גוף, לכן לא אומרים לו שלום, אבל אם נסתכל עכשיו במבט ההפוך, מפה למטה הוא יראה רשע גדול, אבל באמת הוא לא, אלא הוא רק צדיק נכנס בתוך גוף כזה כדי לתקן אותו, אלה בדיוק כל הנשמות האלה. כמה בדרך עושים מעשים צדיק לתוך גוף של רשע? הוא קיבל על עצמו. וכאן זה מעשה אחר. במקרה שלנו, זה נשמות שהקדוש ברוך הוא עשה את זה, שהוא שתל אותם בעקב של עשיו, כדי להשיג על זה תכלית, לא יודע, לא ניכנס לזה. אז זה מה שהוא אומר, באמת, הן נשמות גבוהות ועצומות מאוד, הם נמצאים בעקב של עשיו, כלומר שבחיצוניות הם נראים כמו עשיו. ולא סתם כמו עשיו, כמו הגרועים שבעשיו, אבל בפנימיות, זה נשמות גבוהות ועצומות מאוד, רק שנפלו וירדו מאוד. כבר מזה הרבה בספר הגלגולים, ויעקב אחז בעקב עשיו, שלא להניחו לגמור רצונו הרע, חס ושלום, לכבוש אלו הנשמות לגמרי, רחמנא ליצלן, עשיו רוצה לדרוך עליהם, לכן הוא שם אותם בעקב, וכל הכוח לעשיו לעמוד זה על הנשמות האלה, העקב הוא מחזיק את כל הקומה של עשיו, הנשמות האלה מחזיקות את כל הקומה של עשיו, זה שהם נמצאים שם. ויעקב, זה מה שהוא אמר לו, זה מה שהוא אחז לו, אתה חושב שאתה תצא ואתה תכבוש את הנשמות האלה, אתה לא תכבוש אותם. שלא יהיה, לא להניחו לגמור רצונו הרע חס ושלום לכבוש אלו הנשמות לגמרי. רחמנא ליצלן, רק יוציאם בכוחו הגדול, ויעליהם למעלה עד הראש. הם עולים בחזרה עד הראש של יעקב, זה נשמות הכי גבוהות ביעקב. בקומה של יעקב הם הכי גבוהות. הם אפילו למעלה מהראש, ככה שמעתי מהרב, זה נשמות שהם למעלה מהראש. הם לא בקומה, לכן המקום שלהם אצל עשיו. כי אצל יעקב אין להם מקום, הם בכתר, הכתר הוא למעלה מן הראש. אז יעקב אמר, אני לא מבטר לך על אף אחד מהם. שזה מה שהוא רמז לו, שהוא תפס לו את העקב, אמר, אני יוציא את כולם ממך, אף אחד מהם לא יישאר. ובכוחו הגדול יעלם למעלה עד הראש, שזה העניין של תפילת ערבית רשות, כל מה שאמרנו עכשיו, כי כל הנשמות האלה שלנו, שהנשמות של העקב של עשיו, זה החושך שמתגבר לנו, זה העקב של עשיו.
זה בדיוק זה שאנחנו נמצאים שם בתוך הכבש, אבל לכן עובר לנו כאלה קשיים וכאלה מחשבות וכאלה בלבולים וכל דבר קשה וכל דבר חשוך, זה הכל החושך של עשיו. אבל יעקב כבר הכין את כל הדרכים, את כל הכלים להוציא אותנו משם, וזכה לנצח המלחמה עד שנקרא ישראל, עד שהוא נקרא ישראל. זה בפרשה כבר של השבוע, שהוא נלחם על פחים קטנים. זה אמר לרב שטרן בשבוע שעבר, שרב צדוק הכהן מלובלין אומר שהפחים קטנים שיעקב אבינו חזר להעביר, היו נשמות הכי הכי קטנות בישראל. הם היו נשמות הכי הכי קטנות בישראל, כך אומר הרב צדוק הכהן מלובלין. והם נשארו האחרונים, הוא כבר העביר את לאה ואת ילדיה, ואת רחל וילדיה, ואת השפחות, את כל הגדולים, את כל הנשמות הגדולות שיש בהם טוב, הטוב הרבה, הוא כבר העביר אותם לתוך ארץ ישראל, את מעבר יבוק, כבר הכניס אותם פנימה אל הקדושה. אבל אלה הקשים, האחרונים שנשארו, אז הוא חזר להחזיר אותם, אז פגע בו המלאך. אז הוא אמר לי הרב שלנו, אתה חושב זה מלחמה, מלחמו במכות, הלכו מכות, זה הכל במחשבה, זה הכל במוח, שהוא ניסה לייאש אותו מהם. האיש הזה ניסה להראות לו ולהוכיח לו שאין לך מה להתעסק איתם, הנשמות האלה הם גמורים, אין בהם טוב בכלל, אין בו כלום, אין מה להתאמץ בשבילם. והוא לא, אני אתאמץ, אני אוציא אותם, ונלחם איתו כל הלילה, עד הבוקר, ואז בבוקר הוא קיבל את השם החדש, שנקרא ישראל, כי שרית עם אלוקים, עם אנשים, שמנת לי ראש, ישראל זה מנת לי ראש. זה לקח אותם כבר. מה? זה לקח אותם. הוא הוציא אותם, כן. הוא כבר הוציא אותם, בשורש הוא כבר הוציא אותם, רק בפועל אנחנו צריכים לעשות את זה עכשיו, צריך להצטרית טעות הדלתת. אחים הקטנים זה אנחנו. אנחנו, כן. זה הדור האחרון של השבט הגיורי, בגלל זה הוא נלחם עליו. אמרנו ככה את כולם, מה שטוב, אז רק את אלה אל תיגבל. כן, כן. כן, אז הוא קיבל את השם ישראל, לירוש, כי אז הוא זכה כבר לכבוש את הנשמות האלה, להעלות אותם עד הראש, רק שאנחנו צריכים עכשיו לעשות את זה בפועל. אז הוא עשה את זה בשורש, אנחנו צריכים לעשות את זה עכשיו בפועל, להעלות את האירוז הדלתת מהמקום הזה, שלזה מחכים כל העולמות, לכן התיקון לא נגמר. כיוון שעדיין לא סיימנו, יש עוד מקומות שצריך לרדת אליהם, ויש עוד נשמות שצריכות להגיע לעבודה, כל אחד ואחד צריך לעשות את העבודה הזו, לרדת לאן שצריך לרדת, ולצעוק ולזעוק ולחזק את עצמו בכל הכוחות, ולהמשיך ולקוות, עד שיעלה ממנו את אותו דילטנטה שמחכים ממנו, ואז יעלו אותו לראש, יעלה עד הראש. זה אי אפשר לשער את גודל העלייה שתהיה לכל אחד ואחד שיחזיק מעמד. כי שרית עם אלוקים, נת לי ראש, שהעלה מעכב עד הראש. את ירידה תכלית העלייה, כי באמת זה לא ירידה. באמת זו תכלית העלייה. המצב הזה שאדם נלחם על החיים שלו בחושך, זה עלייה אדירה. כי זה השם קיווינו לו. כבר עכשיו הוא דבוק בשם. החיפוש הוא דבקות. זה דבר שקשה מאוד להבין אותו בשכל, אבל חיפוש זה דבקות. שאדם מחפש דבר, הוא דבוק באותו דבר. למרות שהוא לא מצא אותו, והוא לא יודע איפה, הוא מחפש אותו בחושך, ובשלג, ובגשם, ובשמש, ובכל מיני מצבים נוראים, הוא מחפש, אבל כיוון שהוא מחפש, הוא דבוק באותו דבר, רק זה עוד לא בגילוי. יגיע רגע שיהיה גילוי, זה גילוי אדיר כזה, שיהיה עד לראש. אבל אף על פי כן מתארך הגלות מאוד, אבל למרות שבאמת העלייה תהיה עצומה, ויעקב אבינו כבר סידר כבר את הכל מקודם, עם כל זה הגלות מתארך מאוד, כי אי אפשר להעלותם בשלמות, כי מדי התארות הדלתתה. זה הנקודה שלכן מחכים עוד, ועם ישראל יש להם סבלנות, לצדיקים יש סבלנות הרבה, מחכים לכל אחד ואחד שיזכה להתעורר מלמטה, כל הנשמות, כולם יבואו, וכולם יתעוררו, כל אחד יעשה מה שהוא צריך, ועד שיגמרו כולם מחכים. כולם מחכים, לאה וילדיה, רחל וילדיה, כולם מחכים שיעקב אבינו יחזור, יביא את הפחים קטנים. יש להם סבלנות, בינתיים עשיו מתקרב, מאיים, זה דמיונות, זה שטויות, אין מה לחשוש, יש לך מלאכים לפניו, יש מלאכים, מקים אותו, מרביצים לו, הם כבר מסדרים את העניינים שלא לא יוכל לפגוע בהם. אבל עיקר העבודה עכשיו זה הפחים קטנים, על כן התייגע מאוד, עד שמית מתשלמה של בני ישראל, שיצאו ממנו צדיקים, נוראים כאלו, זה מה, אז יעקב אבינו, הוא מדבר פה עכשיו על הצד השני. שצד הראשון מה שהוא עבר, הוא עבד על השורש לתקן את הנשמות הנמוכות, שיהיה להם כוח להתפלל ערבית, להתפלל להשם, לחשוף להשם, לצרות את השם אפילו בעומק החושך. מצד שני, הוא התחיל להכין את הבניין, את הסולם, שבסולם הזה הם יעלו, שהוא הקים את עם ישראל. שהוא העמיד מיטה שלמה של בני ישראל שיצאו ממנו צדיקים נוראים כאלו, 12 בנים, כולם צדיקים, הרי למה זה צריך? הרי הכל בשביל הפחים קטנים. לא, כדי שהפחים קטנים יוכלו לעלות, צריך להוריד להם סולם. אז הסולם הזה מתחיל לבני יעקב, ואחר כך שנהיו 70 נפש, וירדו למצרים, והתרבו ל-60 ריבו במתן תורה, זה הכל הסולם שיעקב אבינו מוריד לנו למטה, לדורות האלה, שכשנגיע לפה עכשיו, זה לא עוזר לנו הרבה שקיבלנו תורה, אנחנו לא יכולים לקיים את התורה, זה לא עוזר לנו כל התיקולים, כי אנחנו לא יכולים להתחבר אליהם, אבל
אף על פי כן, בתוך החושך הזה, עכשיו מגיע הכוח שהוא הכניס לנו בהתחלה, עכשיו עם החיבור של כל הדורות, כל הצדיקים שהיו בכל הדורות, שהביאו אותנו למקום הזה, בשני הכוחות האלה, משני הכיוונים, נוכל להתחבר ולעלות. זה מה שהוא אומר עכשיו, שלמרות שהוא כבר, הוא כבר עשה את התיקון בשורש, אף על פי כן, זה נקרא, ניצחתי ואנצח, גמרתי ויגמור, התיקון כבר גמור, אבל כדי שיגמר ממש בפועל, לזה צריך עוד לעשות עוד כמה תיקונים מבחוץ גם כן, ויתחבר התיקון הפנימי עם התיקון החיצון, אז יהיה שלמות, כן יתייגע מאוד עד שמי מיטה שלמה, של בני ישראל, שצמינו צדיקים נוראים כאלו בכל דור, התנוצצות משיח, שבכל דור יש התנוצצות משיח, צדיקים שיש להם כוח להעיר לכל הנשמות את כל מה שהם צריכים כדי להחזיק מעמד, עד שיהיה להם כוח להכניס מישראל התחזקות אפילו בעקבות משיחה, בעוצם ירידתם, שגם משם על התייאשו מן הרחמים, והתחזקו ברצונות וכיסופים טובים, עד שהתעוררו לזעוק ולהתפלל ולהתחנן לפני השם יתברך תמיד. זה כל התכלית של כל הבניין הזה, שכל כל, כל, כל הצדיקים שבכל הדורות, מתנך, הנביאים ואחרי זה התנאים והמוראים וראשונים, כל הדורות מה שעבדו, הכל לחזק לישראל תמיד בעניין הזה של צעקה ובקשה ורחמים לפני השם, עד שיגיע אלינו גם כן הכוח הזה, יהיה איך שיהיה, שבכל מצב, בכל מקום ממשיך לזעוק, להתפלל, להתחנן לפני השם, זה מנת תפילת ערבית רשות, שתיקן יעקב אבינו, וזהו בוודאי תיקון גדול, זה בטח תיקון גדול, קודם שאלנו מה הוא תיקן, תיקן תפילת ערבית, מה הוא תיקן, זהו תיקן, תיקון ענק, תיקון אדיר, כף על פי שהוא עדיין רשות, למרות שאי אפשר לחייב אותנו לעשות שום דבר, הכל תלוי מי שרוצה, כמה שהוא מוכן להתנדב, באמת למסור את עצמו לשם יתברך, ולבוא לפניו ולרדוף אחריו, כאילו לתיקונו, כבר היו מתייאשים עצמם אז מן התפילה לגמרי, כבר בלכות חנוכה רבי נתן אומר שרוב העולם כבר התייאשו מן התפילה, כך הוא כתב שם בפירוש, רוב העולם כבר התייאשו מתפילה. הם מתפללים, אבל תפילה כבר אף אחד לא, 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 לא מקווה ולא מצפה שהתפילה שלו תניב משהו. צריך להתפלל, אז מתפלל, אבל לחכות, באמת שיזכה למשהו מתפלל, אומר כבר רוב העולם כבר התייאשו מזה, רק מעט מעט שמחזיקים ביעקב אבינו, שיש להם קשר חזק עם האש הזאת, אז באמת יש לו כוח להמשיך ולתחון ולהמשיך את כל הסבל הזה וכל האיסורים של ההמתנה הזאת, עד שבאמת נזכה לראות בעיניים שהכל מתקיים. וגם זה שאנחנו יכולים לעשות את כל זה, הכל בכוח יעקב אבינו, כאילו לתיקונו, כבר היו מתייאשים עצמם אז מן התפילה לגמרי, מעוצם מרירות, התפשטות היצר הרע והקליפות כנעל, אבל אתה בכוחו, הכניס בנו להתפלל ולהתחנן גם אז כנעל, שמזכנו לעמוד בזה עד הסוף, וזאת השם נראה בעיניים בית משיח, בניין בית המקדש, אמן ואמן. אמן. לא, באמת, פילי פלאות, אני לא יודע מאיפה זה בא, אולי זה פה, יש פה איזה, כאן, בין הדפים יש פה איזה משהו שנכנסים שם וזה נפתח גדול. יש ספרים כאלה שפותחים אותם ונפתח כזה, טוב זה נפתח, אתה לא יודע איפה זה נמצא. זה בדיוק הנקודה שאין שום כוח חיצוני שיכול לעזור, לא תורה, לא תפילה, הכהן גדול, לא יעזור, קודש קודשים, בתוך קודש קודשים נכנס, זה לא יעזור. אם לא לתת בודדות הפשוטה לחפש את השם, ביקשתי שאהבה נפשית לא ילך, זה לא עובד. זה הכל כדי שיהיה כוח להמשיך לחפש את השם, אבל אם את זה אין, אז מה מועיל כל השאר? זה העבודה העיקרית, לכן הרבי הצביע, אמר התבודדות, רק על זה הוא הצביע. זה לא שמבטל את הכל, כי בלי תורה מה הוא יעשה בשדה, מה הייתו עושים בהתבודדות? הוא ריק, הוא לא יודע מה להגיד כלום. אבל מכוח התורה ומכוח העבודה והמצוות שהוא מקיים עכשיו, הוא יכול לקיים שאהבה ביקשת, שאהבה נפשי. אבל אם את זה לא עושה, אז מה הוא כן עושה? זה אדם שבונה פיגומים ואת הבניין, הוא לא בונה. כן, אז צריך את שניהם. אז הרב פעם סיפר לנו פה את המעשה של של הזין בטלר, שהיה שם בן ובת, ילד וילדה שנעבדו בה ביער, ובאו השבעה בטלר ונתנו להם לאכול, והם רצו שיקחו אותם, כל פעם הם ביקשו מהבטלר שיקח אותם, והוא לא רצה, רק ישיר להם אוכל והלך, וישיר אותם שם ביער לבד. ובסוף, אחרי שעברו כל השבעה בטלר, והשאירו אותם לבד, אחר כך חזר וקלע הלחם אצלם, אחרי הבטלר האחרון, והתחילו ללך ליישוב, אז הם כבר התחזקו קצת הילדים, והתחילו ללכת ליישוב, עד שבאו לאיזה דרך, והלכו עם אותו הדרך, עד שבאו לאיזה כפר, ונכנסו אלו הבנים באיזה בית, והם רחמים עליהם, ונתנו להם לחם, אז זה מרמז הכל על החיפוש של הבן אדם, אחרי הקדושה, אחרי החיות, רוצים חיות, מה זה לחם? לחם זה חיות, אין חיות, אדם חי, אין לו חיות מהקדושה, הוא רוצה להרגיש את השם, רוצה לקרב להשם, אז נעשים לאיזה בית, הולכים שם איזה שיעור תורה. זה דיבורים עליו. מה? אין, התינוק מתחיל לדבר, מתחיל לבוא לחם. נכון, כן. הדיבורים מחפשים. כן, קצת טיפה אור. מישהו שיער בין, נעשו באיזה בית, ומרחמים עליהם, נתנו להם לחם.
קיבלו קצת דעת, קיבלו קצת תורה, וחזרו ונכנסו באיזה בית, ונתנו להם גם כן, חטפו מפה קצת, מפה קצת, קראו באיזה ספר, ומחזירים על הפתחים. מחזירים על הפתחים, עלינו הרב, זה הפתחים של הקדושה, עליהם התבודדות. מחזירים על הפתחים הקדושה, שדופקים על הדלת, רוצים להיכנס, מבקשים, מבולו של עולם, רוצה לחזור בתשועה, רוצה להתקרב, רוצה להיות צדיק, רוצה להתקרב לקדושה. וראו שזה טוב לפני. זה לא רע, באמת, עדיין לא נכנסו, ועוד לא גדלו, הם לא מצאו שום דבר, הם עדיין ילד וילדה, עדיין עבודים. אבל זה, בינתיים זה יפה מאוד, אפשר לחיות ככה, ועשו ביניהם שיהיו תמיד ביחד. זה דרשה שלמה בעניין הזה, שעשו ביניהם, זה העיקר, בזה תלוי כל ההצלחה שלהם אחר כך, שיהיו תמיד ביחד. תחזיק אותו שני כבר. זה גם כן, המשך פה, המשך הקטע פה בעוד צדיק, וכל זה, מה שדיברנו עכשיו ביעקב אבינו, הכל בכוח הקיבוץ הקדוש. שעושה צדיק, הכל בכוח הקיבוץ הזה, שבאים ביחד אנשי הצדיק לדבר ביחד, אבל זה דרשה, אולי שבועות שבועיים נמשיך את זה. אבל אז יהיה כבר דברים חדשים, כבר יהיה יוסף, כבר יהיה, הכל רץ מהר. אז כל פעם הם עשו שיהיו תמיד ביחד, כי הכל תלוי בזה שיהיו ביחד, ועשו להם שקים שקוראים תרביס גדולות, והיו מחזירים על הפתחים. וזה ככה הם חיפשו, העיקר זה לחזר על הפתחים, הוא כבר הפסיק לדבר שעוד נכנסו לאיזה בית. והיו מחזירים על הפתחים, הכוונה למעלה, הפתחים העליונים, היו דופקים, מתפללים, מבקשים, להכניס אותי לקדושה. הם חזרים, רוצים להיכנס בפתח של הקדושה, והלכו על כל הסמכות, על סודת ברית מילה, ועל חתונות, והלכו להם למקום אחר, והלכו להיירות, ומחזירים על הפתחים, עוד פעם, והלכו להירידים. אז הרב אמר לנו על הירידים, זה הירידות. ראי שאתה מתחיל לחזור על הפתחים, מתחילים להגיע הירידים, ומגיעים גם הירידים. וזהו, והם הולכים על הירידים, חזרים לפתחים והולכים על הירידים. זה ככה וככה, ככה וככה, כל הזמן. וישבו בין הבטלרס, כדי איך שיושבים על השם, הבטלרס זה אלה שמבקשים. הקבצנים, אלה שעוסקים בתפילה, נקראים בטלרס, מזה שהם מבקשים. וישבו בין הבטלרס, כדי איך שיושבים שם על הפריזביס, עם הטלר, ככה, הם התחילו ללכת בדרכים של הצדיקים, עד שהיו אלו הבנים מפורסמים אצל כל הבטלרס. כל הצדיקים מכירים אותך, אתה חושב שאתה סתם הולך לשדה, אתה סתם מתבודד, אתה כבר כל הצדיקים מכירים אותך, הם מכירים מלמעלה. כמו שאמרנו לצדיק, על רבנו שראה את הצדיק ההוא בשורש. בשורש כל הצדיקים כבר רואים את כל אלה שיש להם התבודדות, שהם דופקים על הפתחים, הם מכירים אותם. רק מה, שום דבר, כלום, משאירים אותם ביער, לא עוזרים, לא לוקחים אותם, לא מתגלים להם, כלום. כי כולם הכירו אותם וידעו מהם, שאלו הם הבנים שנבדו ביער. פעם אחד היה יריד גדול, ואיזה יריד גדולה. היה יריד גדול, ופה התחיל הסיפור באמת. ביריד הגדול, חיתנו אותם, ואז באו הבטלר, זה היריד הגדול, כל הירידים זה הכל הכנה ליריד הגדול. לזה מחכים, שיגיע באמת ליריד הגדול, ואז שמה... ביריד הגדול, בעזרת השם, אז יהיה מסיבה, יהיה חתונה גדולה. אתם נמצאים עכשיו? כן, זה הירידים הראשונים, גידיינו. אבל זה מגזח. אבל הרב בקשר על... גזרת על הראש. שכתוב שם שכל פעם שהם רצו את אחד מהשם הבטלר, הנה הוא בא, רק שהם חשבו עליו, הוא כבר היה שם. כן, התגעגעו אליו. הוא נמצא רק... רק לא רואים אותו. נכון, נכון. בואי רגע הירידה, לא יהיה לך את הספק. שם את זקנו, שנזכה לראות בטובת ישראל. אמן. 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 אמן.